זה יום עצוב וכואב לכל מדינת ישראל, הלב נשבר. היום כולנו כתומים, היום כולנו ביבס. מדינה שלמה בכתה היום במסע הלוויה של שירי, אריאל וכפיר, שנחטפו בשבת השחורה ונרצחו באכזריות בידי בני בליעל. מדינה שלמה חיבקה את ירדן, אב המשפחה, שורד השבי שחזר מהגיהנום, בו איבד את היקרים לו מכל. כפיר היה הצעיר ביותר, בן 6 חודשים, מבין אלו שנחטפו בשבת השחורה ב7 לאוקטובר. התמונה של שירי, האמא, הלוויה, שעוטפת והחזיקה את איש על ידיה את שני בניה הקטנים כדי להגן עליהם, תמונה שלא תצא לאף אחד מאיתנו מהראש. נעמוד דקה דומיה לזכר שירי, אריאל וכפיר, לזכר עודד ליפשיץ שנקבר שלשום, לזכר חטופים החללים שאמורים לחזור אלינו הלילה. נייחל לחזרתם במהרה של כל החטופים עד החטוף האחרון.